שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על תחושות של דיכאון עם מחשבות שהן קצת אובדניות, אבל אין איזושהי כוונה אובדנית. מחשבות על משמעות החיים, על למה חיים, כל הדברים האלה, מחשבות שאולי פעם לא היו לכם והיום אתם מסתכלים על זה ואומרים, מה קורה לי? אני משתגע, אני מאבד את זה, אני אפגע בעצמי? למה יש לי את המחשבות האלה? בואו נדבר על זה, אבל קודם כל נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה אנשים פתאום באמצע החיים מתחילים לפתח מחשבות שהן דיכאוניות. מתחילים לאבד את הצורך לחיות, את הרצון לחיות. מתחילים לחשוב על בשביל מה לחיות, וזה מאוד מפחיד אותם. מתחילים לחשוש שאולי הם יפגעו בעצמם, אולי הם ירצו לפגוע בעצמם, אולי הם יאבדו את הטעם לחיים. גם התחושה הזו, בדרך כלל זה מלווה בתחושה כזו של מועקה, של משהו שיושב, שפתאום אין ריגוש, הם עושים את הדברים שהם היו עושים לפני, הם עם האנשים שהם מאוד אהבו פעם, והם מסתכלים על זה והם מרגישים שהם לא אוהבים אותם יותר, זאת אומרת, הם אוהבים אותם, אבל הם לא מרגישים את האהבה הזאת, הם לא מרגישים את ההתרגשות הזאת, את ההנאה, את הכיף. ואז הם מתחילים מאוד לפחד מזה. והם מתחילים לפחד בעיקר שאולי הם יפגעו בעצמם או יעשו משהו. הם מרגישים ממש עצבות גדולה, או לפעמים אפילו לא מרגישים את העצבות, אלא מרגישים חוסר חשק לעשות משהו. ממש לא בא להם לעשות כלום. אז תסמינים שמאוד דומים לדיכאון, זה לא תמיד דיכאון, זה לא תמיד אומר שזה דיכאון, גם דיכאון יש לו כל מיני רמות ועוצמות ושלבים. ואני רוצה קצת לדבר על זה, על המחשבות האלה, מהי משמעות החיים, בשביל מה חיים. בדרך כלל זה יגיע אחרי משבר גדול או איזושהי התמודדות עם קושי, התמודדות ממושכת עם איזשהו קושי, ככה, אנשים שעוברים תקופה קשה, בדרך כלל את הדיכאון על כל מה שהם חוו, הם לא ירגישו בתקופה עצמה, אלא בדרך כלל אחרי התקופה, כשמתחילים לאבד ולהקל את כל מה שקרה. אחרי שאנחנו מתמודדים עם משהו הרבה זמן שקשה, אנחנו, סבירות גבוהה שאנחנו נתחיל להרגיש שאין לחיים משמעות ובשביל מה לחיות וכו'. וזה מגיע בגלל שאנחנו עוברים סבל מתמשך או קושי מתמשך, ואז אנחנו מפרשים את החיים שהחיים הם סבל ובשביל מה לחיות ואיזה בזבוז, כי לא הרגשנו מספיק מילוי, שמחה, התרגשות, כל הדברים האלה, לא הרגשנו מזה מספיק לעומת המאמץ, קושי, סבל, כל מה שעברנו בדרך. זה יכול להיות אופציה אחת. לפעמים זה לא אנחנו חווינו את זה באופן אישי, לפעמים אנחנו נחשפנו להרבה מאוד קשיים וסבל של אנשים אחרים, התרגשות, הכיף, הדברים הטובים, לעומת זאת מתגמדים לעומת כל הדברים הרעים שנחשפנו עליהם, שראינו, שדמיינו אפילו, או שחווינו באותה תקופה. המחשבה הזאת שהחיים הם סבל, אנשים מאוד מפחדים מהמחשבה הזו, מפחדים לחשוב אותה, וזה בסדר, לפעמים יש תקופות שאנחנו מרגישים ככה, שאנחנו עוברים הרבה דברים מאוד מאוד קשים, נחשפים לדברים מאוד קשים, חושבים על דברים מאוד שליליים וקשים, ואנחנו מרגישים שהחיים מאוד קשים, וזה בסדר שלפעמים עוברות מחשבות כאלה. אם יש איזשהו רצון או תוכנית פעולה לפגיעה עצמית, אז במקרה כזה חייב לגשת לבית חולים פסיכיאטרי, לבקש עזרה, כי זה אומר שמשהו כנראה לא מאוזן. לכולנו, להרבה מאיתנו באיזשהו שלב בחיים, יש מחשבות כאלה. זה מאוד טבעי, ואני רוצה לתת לכם גם כמה דוגמאות אפילו למחשבות האלה. יש לנו את קהלת. מי שמכיר, בספר תנ"ך, יש ספר קהלת, אם אני לא טועה, לומדים את זה גם לבגרות, לומדים את זה בתיכון, אבל תחפשו, תרשמו בגוגל קהלת. קהלת בדרך כלל מייחסים שמי שכתב את זה, זה שלמה המלך. זה ככה מה שבדרך כלל מייחסים לכותב, שזה שלמה המלך כתב את זה, ומשם מגיעים המשפטים המפורסמים של הכל הבל הבלים ואין חדש תחת השמש.
אזכיר לכם, זה נכתב לפני 1000 שנים. וקהלת הוא בעצם נחשב הפילוסוף המקראי. והוא כבר מעלה את השאלות האלה. והוא כבר מציין שהוא אומר החיים הם סבל. אבל זו פילוסופיה, והוא כותב על זה, אבל הוא גם כותב את המענה לזה. כשאנחנו נמצאים בתוך הקושי, קשה לנו לראות את הטוב. קשה לנו לראות שמשהו יוכל להצליח. אבל אני רוצה לתת לכם את הדוגמאות האלה, כדי שתבינו שאתם לא היחידים שהמחשבה הזאת עוברת להם בראש. וזה גם לא אומר שמשהו לא בסדר איתכם. אם לשלמה המלך הייתה את המחשבה הזאת בראש והוא כתב עליה, והוא היה מלך והוא היה חכם באדם, אז הכל בסדר איתכם. וזה בסדר שאולי יש לכם את המחשבות האלה. ובמקום לפחד מהמחשבות האלה ולנסות להדחיק אותם ולברוח מהם, אולי תהיו יותר סקרנים כלפיהם. ותשאלו במקום זה, איך אתם רוצים לנצל את החיים? הרי את המוות כבר יש. בסופו של דבר כולנו נמות. אז מחשבות על המוות ומה יקרה, רגע, זה יקרה מתישהו. ומה יש אחריו? אנחנו לא יודעים. אם היינו צריכים לדעת, אז כבר היינו יודעים. האם באמת יש גן עדן, גיהנום, או אין כלום? אנחנו לא יודעים. זה גם לא ענייננו. אנחנו נמצאים כאן. ואין לנו מה לעשות הלאה. יש לנו את העכשיו. ואת לבחור מה אנחנו עושים עכשיו, מה אנחנו עושים היום. איך אנחנו מנצלים את החיים. איך אנחנו חיים את החיים האלה שקיבלנו, שאנחנו פה. לפעמים אנשים חוששים שאולי הם לא ירצו לחיות, ואז הם יפגעו בעצמם. המוות יהיה. באיזשהו שלב הוא יגיע. בינתיים תנצלו את זה שאתם כאן, ואתם חיים. ויש הרבה מה לנצל. יש הרבה מה לראות. יש הרבה מה לחוות. יש הרבה צחוקים לעשות. הרבה בדיחות. ואני מאמינה באופן אישי, שהרבה פעמים זה בא פשוט ללמד אותנו, המחשבות האלה והדבר הזה בא ללמד אותנו, שלא צריך לקחת את החיים כל כך ברצינות. שאפשר ליהנות מהם, להקליל במקומות, להקליל בחלק מהדברים. להבין שאם נכשלתם במשהו זה לא סוף העולם. ואם מישהו לא אוהב אתכם זה לא סוף העולם. ואם עשיתם משהו שפגע במישהו, אבל לא הייתה לכם כוונה לעשות את זה, אז לא צריך להתייסר על זה. אפשר להתנצל ולסיים את העניין. לפעמים זה פשוט מראה לנו שלא צריך לקחת את החיים ככה בכובד ראש. אפשר להקליל וליהנות ולנצל את החיים ולחגוג את החיים. יש משפט שאני מאוד אוהבת שאומר, החיים הם במה וכולנו שחקנים. אז בואו נשחק, בואו נהנה מזה, בואו ננצל את זה. אנחנו כבר כאן. בואו נחגוג את זה. איך אפשר ליהנות מזה? וכמה שיותר. אני מקווה שזה נתן קצת תקווה ונקודות מחשבה אחרות על הדבר הזה, על המחשבות האלה, על העניין הזה. יש הרבה פילוסופיה, ספרים שמתעסקים בדבר הזה. החל מקהלת שנכתב לפני 1000 שנים, אפלטון, טולסטוי כתב על זה, אנטון צ'כוב, הרבה ועוד כל מיני פילוסופים, שפינוזה, ועוד המון כותבים, משוררים, פילוסופים שכתבו על זה, שהעמיקו בתוך השאלה הזאת, ויש לשאלה הזאת המון תשובות והמון תשובות טובות ומעניינות. תמצאו את התשובה שנכונה לכם. אני בטוחה שאתם יכולים למצוא את התשובה שנכונה ועושה לכם טוב. פשוט, במקום לפחד, תהיו סקרנים. תשנו פה. במקום פחד, סקרנות ופליאה. מה תגלו? איך אתם הולכים לשדרג את החיים שלכם מתוך זה? אני מקווה שזה עזר לכם. אם אהבתם וזה עשה לכם טוב, תעשו לייק ותגיבו, כדי שזה יוכל לעזור גם לאחרים שצריכים לשמוע את זה כרגע. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו יירשם כמנוי, ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!